בראש ובראשונה היא הגיעה אלינו ישירות משדה התעופה, מתעמלת אומנותית, אולימפית, שלוש אולימפיאדות, נכון? ומרצה ויועצת לפיתוח חוסן מנטלי, נטע ריבקין, ברוכה הבאה. ג'ודוקה בכיר מנבחרת ישראל, מדליית ארד באליפות אירופה, טל פליקר, ברוך הבא. מתעמל אולימפי, ארבע אולימפיאדות, נכון? אלוף אירופה, מקום ראשון ברוקדים עם כוכבים, אלכס שטילוב. שחיינית פרלימפית, סגנית אלופת אירופה, כיף גדול שאיתנו, אראלה לוי פרל, ברוכה הבאה. היא ג'ודוקה אולימפית, מדליסטית מאולימפיאדת טוקיו, ובעיקר אלופת אירופה הטריה, איזה כבוד, תימנה נלסון לוי, משפחת ספורטאים. ואלוף וימבלדון, נבחרת ישראל בטניס, וכמובן בוגר הקריה האקדמית אונו, סטודנט בתואר השני, אנדי רם, שלום שלום. אז בטרם ככה נצלול לשיח יותר מעמיק, אני רוצה ואשמח מכל אחד מכם, מכן, ברמת הכותרת, לסמן לי באמת את התשובה שלכם, את טיפ הזהב, את צעת הזהב, לאיך באמת מגדלים ספורטאי מצטיין, אלוף, ואחרי זה נתחיל לצלול אל הדברים, נטע. טוב, אז קודם כל שלום לכולם, כיף להיות פה. אז כמו שיונתן אמרת, אני אתחיל מאיזשהו טיפ קצר ותכף נראה לי נפתח את הדברים. אבל כשחשבתי ככה בדרך לפה, מה לדעתי הכי חשוב, דווקא מהנקודת זווית ההורית, אז אני חושבת שזה לאפשר לילד לטעות. כי ילדים הרבה פעמים, הורים הרבה פעמים, הם עם כל הניסיון שלהם כל כך רוצים לעזור ולגלות מה צריך ולעשות במקום, והרבה פעמים יש פה נזק מאוד גדול. אז זה ככה עוד בלי לפרט. אני גם חשבתי על זה, על פחות או יותר מה אני הייתי הכי רוצה בתור ילד ומה אני הכי הייתי צריך. זה בעיקר הרשת תמיכה הזאת מסביב, זה לתת לספורטאי את גם את המקום לטעות וגם את המקום ליפול, ובעצם לתת לו איזשהו פוש, באיזשהו מקום גם לא להתערב יותר מדי ולהיות שם בשבילו. אלכס? אני חושב שחלק הכי חשוב זה תמיד להרחיב אופקים, זה לא להצטיין במשהו אחד. נניח אני בהתעמלות תמיד הצטיינתי בתרגיל קרקע, אבל היה לי חשוב גם להשקיע בשאר המכשירים, ובזכות זה גם הגעתי ארבע פעמים הגעתי למשחקים האולימפיים, כי פעמיים עשיתי קריטריון דרך מכשיר בודד ופעמיים דרך קרב רב. אז זה יכול להיות בכל תחום, לא רק בספורט, גם בלימודים. זה נורא מרתק, כי אנחנו שומעים לא פעם על ספורטאים שאומרים אנחנו מצטיינים בכדורגל, אבל בילדות התאמנו גם בכדורסל, גם בכדוריד. אנחנו נרחיב את הנקודה הזאת בהמשך. אראל, מה תגידי? אני חושבת שבגדול שלושה דברים עיקריים. אני כאילו הפכתי להיות ניחה בגיל 11, אז הגעתי לבריחה בגיל 13, והבן אדם הראשון שפגשתי זה היה המאמן שלי, שככה ראה מוטיבציה של ילדה שרוצה ומשך וככה הראה דרך מקצועית. הדבר השני זה דמות להרצה, דמות לחיקוי שהייתה שם בבריחה, שרציתי להיות כמוה, וזה דחף אותי, נתן לי מוטיבציה, פתח לי עולם וחלומות. והדבר השלישי זה לגמרי המשפחה והורים שמאכילים, מעודדים, עשיים. תימנה. אני חושבת שקודם כל להיות מעורבים, אבל גם לא להתערב יותר מדי, כי בסוף הורים צריכים להיות המקום הבטוח והרשת ביטחון הזו, והם לא מאמנים. אז לא להתערב בהחלטות שמאמן מקצועי מקבל, ופשוט להיות שם בהפסדים, ברגעים הקשים, ולקבל הכל באהבה. סכם לי, אנדי. אני חושב שמה שכולם פה אמרו, ואני אסכם, אז להיות ספורטאי, מצטיין, להיות ילד, זה פאזל. זה לא משהו אחד. אם יש לך הורים תומכים, אתה תהיה ספורטאי,
מאמן טוב, אני חושב שצריך את כל החבילה, וזה פאזל מאוד מורכב שצריך שכל חתיכה תתחבר בדיוק. אז זה מתחיל מההורים שתומכים בגיל צעיר, אנחנו מתחילים בגיל 5, 6, 7, מסיעים אותנו, תומכים בנו, קונים לנו את הציוד, שמה בשבילנו. המאמן זה דבר סופר חשוב, בלי מאמן, ואני חושב שכל אחד, אם נמשיך לדבר על זה עוד מעט, כל אחד מאיתנו וכל ספורטאי אחר בעולם, יש לו את המאמן שהוא זוכר אותו, שבגללו, בזכותו, הוא הפך למי שהוא הפך. אז המאמן זה דמות סופר חשובה, שחשובה שתאמין בך מן הסתם. וכמובן הספורטאי, חשוב שיהיה כישרון, בלי כישרון אי אפשר להצליח. עכשיו, זה כישרון, לא רק כישרון בטכניקה, להקוד פורם בוקינג, לעשות את הגלגון, יש כישרון טכני, כישרון מנטלי, כישרון פיזי, יש כל כך הרבה כישרון, לבוא ולעבוד כל יום, מהבוקר עד הערב, צריך כישרון מנטלי, זה לא רק כישרון של החבטות. יש פה מכלול של המון המון דברים, שצריך לקחת את כל הדברים האלה, והחתיכות צריכות להתחבר בדיוק, כדי בסוף לקבל ספורטאי אולימפי. אז זה לא משהו אחד שאתה בא ואומר, זה, אם תהיה לך מאמן טוב, זהו, אתה תהיה ספורטאי. צריך שכל הדברים האלה ביחד יהיו, ואני חושב שכל אחד דיבר על תחום אחר בפאזל הזה. אז זה פאזל, ופאזל גדול ונרחב, שדורש הרבה מאוד רבים, מה זה בעצם רבים? כולכם הקרבתם הרבה מאוד מהחיים, מהילדות, מחיי המשפחה, ועדיין נשאלת שאלה אחת מאוד מאוד בסיסית, שאני אשמח שתוכלו, אם תוכלו לשים עליה את האצבע, והיא שאלת הבסיס. איך בכלל יודעים שמסתובב לי בבית, בכיתה, אדם שיש לו את הנתונים להפוך להיות ספורטאי מצטיין, ומתי גם צריך לזהות את הדבר הזה? האם כבר, לא יודע, 4-5 בית ספר יסודי, אולי דווקא בשלבים מתקדמים יותר? מתי ואיך מבחינים שיש פה את הפוטנציאל? אני חושבת שקודם כל זה תלוי ענף. אני באה מענף שהכל אצלנו בהתאמנות אומנותית מתחיל בגילים מאוד מאוד צעירים, זאת אומרת אם עד גיל 5-6 אני לא מוצאת את עצמי באולם ההתעמלות, אז כבר מה שנקרא אפשר, די באתי אצלנו. אנחנו, גיל ההתחלה שלנו בין גיל 4-6, 7 זה נחשב מאוחר. אתם פורשים, בגיל 8 אתם פורשים כבר. בגיל 8 זהו, זה כבר אחרי, כן. אז ככה, זה מאוד מאוד תלוי. אני חושבת שבסוף ילד הוא נמשך למה שהוא אוהב. זאת אומרת, ילד שאוהב ספורט, לא קשה לזהות את זה. הוא זז יותר, הוא מתעניין יותר בדברים שקשורים לספורט. אני לצורך העניין מאוד זוכרת את זה מאימא שלי. אימא שלי דווקא הצד היותר אומנותי במשפחה, ואבא שלי הוא הצד הספורטיבי, ואני קיבלתי את ההכללה של שניהם והלכתי להתעמלות אומנותית. ואימא שלי תמיד סיפרה לי שהיא מאוד אהבה ריקוד, וההורים שלה כאילו לא, הם ראו את זה אבל בחרו להתעלם, וזה לא היה קשה לראות את זה, כי היא רקדה בבית, כי היא אהבה את כל מה שקשור לזה. זאת אומרת, אני באה ואומרת, זה לא קשה להבחין בזה, אם בוחרים להסתכל, הילד ישר תופס את מה שטוב לו ואת מה שכיף לו, וצריך לקחת ולמצוא את המסגרת המתאימה כדי לפתח את היכולות האלה. אז תכף נגיע למסגרת, אני ממשיך להתעקש על איך מבינים שיש פה יותר מעוד ילד שהולך בשלב ראשון לחוג, שיש פה פוטנציאל אמיתי. אני חושב שבגיל צעיר כבר אפשר לראות את זה, אני חושב שבכל ענף. מזהים כבר בגיל 10, בגיל 12, אתה רואה שמישהו טיפה יותר מחויב, יותר כישרוני, אם זה מבחינה טכנית, בכל הבחינות. אז אתה רואה כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, אפשר לזהות את זה בדברים האלה. זה לא אומר שאם אתה מזהה שילד כישרוני בגיל 10-12, זה אומר שהוא יהיה שחקן או כוכב על בדברים האלה, כי יש late bloomers ויש דברים ותהליכים התפתחותיים שילד צריך. אז זה לא אם אתה ב-12, זה גרנטי, אבל יש כבר, אתה כבר יכול להבדיל את עצמך. בתחרויות שמתחילים להתחרות בגילי נוער, בגילי 10-12 יש תחרויות, אז כבר רואים מי הבולטים, מי טיפה יותר טוב, מי יותר מוכשר. גיל 13-14 כבר אתה מתחיל ממש להתמקצע בדבר הזה. אני בגיל 13 עזבתי את הבית, בגיל 13 סוף כיתה זין הבנתי שאני רוצה להיות שחקן טניס מקצוען, עזבתי את הבית, אבא, אמא, אח, אחות, הלכתי לגור בתנאי פנימייה בווינגייט, ואמרתי אני רוצה להיות שחקן טניס מקצוען. אז בסוף זין כבר גם ראו את זה, גילו את זה, אבל אתה יודע, זה בסוף הייתה החלטה שלי שאני רוצה להיות שחקן טניס מקצוען, מוכן להשקיע 7-8 שעות, לעבור מחוג של טניס שהתאמנתי שעה, שעה וחצי כל יום בירושלים, עברתי איתם 7-8 שעות כל יום בווינגייט, הבנתי שכבר זה לא מספיק מה שעשיתי עד כיתה זין, וזו הייתה, אתה יודע, החלטה שגם זיהו את זה, את הפוטנציאל, וגם החלטה שלי, של אני רוצה את זה. נכון, העניין הזה של המוטיבציה הוא מאוד משמעותי. אפשר לראות את זה אפילו ילד שנשאר במגרש, ממשיך לקלוע אחרי שהאימון מסתיים, או רוצה לקפוץ כמה פעמים. אפשר לראות את האהבה של ילד ורצון שלו לעשות את הספורט שהוא עושה. זה סימנים מאוד טובים. אני מבחינתי זה מגיע עוד לפני, כאילו זה כמו שנטע אמרה, שאתה נחשף לזה בגיל מאוד צעיר, אז לדעתי תפקיד של ההורים זה בעצם
לחשוף את הילד לכמה שיותר ענפי ספורט, אם אתה יודע שיש לך ספורטאי בבית, לא יודע, אם אתה נותן לו כדור ואתה רואה פתאום את הילד נהנה מהכדור הזה, אז יאללה, תרשום אותו לאיזה ספורט עם כדור, אם אתה רואה שהילד שלך, לא יודע, נהנה בים או משהו כזה, תרשום אותו לאיזה חוג שקשור לים, אתה יודע, בסופו של דבר, באמת הילדים הולכים עם מה שהם אוהבים, ולרוב הם יהיו טובים במה שהם אוהבים, כאילו, לא תוכל להשאיר אותו באיזה מסגרת שהוא לא נהנה בה והוא לא אוהב אותה, והוא לא נמשך לזה טבעית. ואיפה עובר הגבול, זאת אומרת ההבנה, כמו שאנדי אומר, אני בגיל 13 הייתה לי את האופציה, הבנתי, אני הולך להתעסק בזה באופן מלא. מתי אתה, אלכס, מבין, אוקיי, זה לא עוד ילד שזורקים אותו בעולם שיעשה חוג, אלא יש פה פוטנציאל לאלוף. כן, אז אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים אצל המאמן, זה דווקא לא לפספס את הילד. כי לפעמים ילדים מביאים הישגים או תוצאות בגיל צעיר, ואחר כך מפסיקים את ההתפתחות שלהם בענף. ויש ילדים דווקא שמתפתחים כן מאוחר, אבל יש להם את האקס פקטור הזה. לפעמים זה באופי, בהתנהגות, ביכולת לעמוד בלחצים אפילו קטנים, לא יודע באיזה התערבות מול חבר. אז אני חושב שזה תפקיד של המאמן להיות ממש מדויק. וזה באמת מוביל אותנו לנקודה, כי גם אתה אנדי דיברת על המאמן הזה שהיווה את ההשראה, וכמו שאני מתאר לעצמי, ראיתי גם בבתים שכל אחד מכם, לכל אחד מכם יש איש המקצוע הזה, וזה השלב שבו, אוקיי, הבנו, יש פה פוטנציאל. איך מוצאים את המסגרת הנכונה? איך מסמנים את איש המקצוע הנכון? את אותו אדם שלא יעשה טעויות וידע להראות לכם את הדרך? אני חושב שגם חשוב לא להקדים את המאוחר. לתת לילד להתפתח כילד. לא צריך לאמן אותו כספורטאי מקצועי מגיל 13 או 14. כי אני חושב שלכל דבר יש את הזמן שלו. ספרי לי על החוויה שלך, הראל. של ההבנה והיחס מצד איש המקצוע מבחינת נתוני הפתיחה שאת באה איתם שהם לא סטנדרטיים לילדים. אז האמת שבעולם הפרלימפי בסופו של דבר רוב הספורטאים מגיעים כהמשך שיקום הרבה לפני שהם הופכים להיות ספורטאים וכן מגיעים להידרותרפיה להמשך שיקום ופה המאמן הוא מאוד משמעותי. אני זוכרת שהגעתי לאילן המועדון שגדלתי בו וקודם כל זה גם היה להיות בקבוצת השווים בעוד חבר'ה כמוני עם נכויות כאלה ואחרות אבל כל אחד עושה שם את הספורט כמה שהוא יכול והיה לי שם מאמן שהוא לא ראה את הנכות, זאת אומרת הוא דרש ממני יום יום פעמיים ביום אימונים אינטנסיביים בלי ויתורים. הנכות היא לא הייתה פקטור, רק אני בהגשמה, ביכולות שלי, באימונים, במוטיבציה שלי. אני חושב שמדברים פה על שדיברתי על הפאזל, אז בכל גיל, בכל שלב, החתיכה יותר משמעותית. אז בגיל צעיר, גיל 5-6-7, שמתחיל ספורטאי לגדול, אז החתיכה של ההורים היא מאוד משמעותית. הם לוקחים, הם תומכים, החתיכה של המאמן היא סופר חשובה, היא גם כן ענקית, כי הוא נותן לך את הטכניקה, הוא נותן לך הכל, הוא מאמין בך. אבל יש דברים, ככל שאני גדל, מן הסתם בגיל 18-20, ההורים שלי כבר לא מלווים אותי לכל אימון, אני נוסע. והמאמן שאני בן 25 הוא כבר לא מלמד אותי טכניקה כי אני כבר די בוגר, אבל יש משהו שמאוד מאוד חשוב לזכור, ההורים שנמצאים פה מאמנים בתור ילד, בסדר? ילדים לא מבינים ציניות. אני רואה המון, היום אני גם קשור יותר מקצועי, אני רואה המון גם הורים וגם מאמנים שמשתמשים בציניות. ומה זה אומר ציניות? שילד קולע, כן הנה מייקל ג'ורדן, יופי יופי, יופי של ביתה, ממש מסי, וכל מיני משפטים ציניים שילד לא מבין. עכשיו ברגע שהילד מתחיל לשמוע את הציניות הזאת, זה מחלחל, גם אם אתם חושבים שזה לא מחלחל לילד, ילד אסור לגדול בציניות כזאת, ילד צריך לגדול בסביבה שמאמינים בו, שהוא יכול, וזה לא משנה, ראיתם את מה שקובי בריינט אמר, שזה מרתון, אז נכון, אז אולי בגיל 8-10 זה נראה שזה עוד לא שם, וזה מתחבר בגיל 16, אבל בסוף זה יכול להתחבר רק אם מוצאים את הציניות, ובאמת נותנים לילד להאמין שהוא יכול, הוא מסוגל, וזה לא בכאילו, כי עוד פעם אני אומר לכם, ילדים לא מבינים ציניות, וזה משהו שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב, שאנחנו גדלים פה בישראל בעיקר, לפעמים אני שומע, אני מסתובב גם כדורגל כזה, בסביבה מאוד צינית, כן ממש יש לנו ספורט, ממש כן ממש תהיה מסי, הנה ממש ואנחנו חייבים להוציא את הציניות הזאת כדי לגדל ספורטאים. אני חושב שאף אחד פה לא גדל בסביבה כזאת שאמרו לו כן ממש כוכבת, זה גדלנו בסביבה בטח אני שהאמינו בי, המאמן היה כמו אבא שני שלי, נתן לי את האמונה, נתן לי את הוויז'ן שאני הולך להיות שחקן, וגם אם זה לא התחבר בגיל צעיר, אחרי זה בא וזה היה שם. ציניות זה ביטול ציניות זה קריטי, אמונה מאוד חשוב, אבל גם צריך להיות עם רגליים על הקרקע ולא לנפח אדם לממדים שהוא לא יכול להגיע אליהם, להציב בפניו יעדים שבלתי ניתנים להשגה. האמת שאני מסכימה עם די, אבל אני חושבת שגם בסוף זה אהבה של הילד למקצוע. אם הילד אוהב את המקצוע והוא מראה מעצמו את ההתמדה
אתה יודע, את הקושי, ובכל זאת הוא ממשיך, אבל לא, לא, אם זה בא מההורים, או זה בא ממקום אחר שזה לא מהרצון של הילד, אז הילד יגיע לשחיקה. ו, ופה זה, כמו שאמרו בהרצאה, זה לא, זה יגיע ממקום אחר, הרצון להצליח וזה, ואולי המוטיבציה תהיה הרבה יותר נמוכה, אם זה לא יגיע ממנו. אם אנחנו כבר מדברים, תמנת בא מבית של ספורטאים, ספורטאיות, יש לך אחות כדורגלנית ועוד, נכון? איך כל אחד מצד... החושבת בבית, החושבת בבית. ממש. איך, א', מעניין מאוד להכיר את ההורים, דבר שני, איך באמת כל אחד מוצא את האפיון, את האיחוד שלו בתוך הדבר הזה, זאת אומרת שכל אחד בוחר את הכיוון שלו, זה לא סיפור מקובל. טוב, אז קודם כל אנחנו 6 ילדים, והאמת שרק אני ואחותי הספורטאיות, לא יודעת איזה שמועות היו, אבל רק אני ואחותי. אני חושבת שפשוט כל אחד מצא את הפינה שלו, ואתה יודע, ההורים, באמת, 6 ילדים זה לא פשוט. ואני אני הרגשתי את אתה יודע, את התמיכה של ההורים תמיד. וכמו שאמרתי בהתחלה, הם אף פעם לא התערבו יותר מדי בהחלטות של המאמנים, או אתה יודע, הגיעו ואמרו לי זה משהו טכני, בחיים זה לא היה. אבל תמיד היה לי את הרשת ביטחון הזו, וידעתי ש... כאילו, הם הכי תומכים, הכי גאים. תמיד הרגשתי את זה. אני רוצה להוסיף ולומר שאני חושבת ש... לספורטאי, בייחוד לספורטאי אולימפי הישגי, מאוד חשוב לדעת בצורה מאוד בטוחה שההורים שלו אוהבים אותו ללא קשר להישג ולתוצאה, וברגע שמימד האיום והפחד נוחת שם, גם אם זה לא נאמר בישירות אלא בעקיפין, זה הופך את המערכת יחסים בבית למאוד מאוד לא בריאה, ולכן ההורה צריך להיות בתפקיד ההורה, וזה תפקיד שמוגדר בצורה מאוד מאוד ברורה, זה על לעטוף, זה על לחבק, זה לנחם כשקשה, זה להרים כשטוב, ולקבל בכל תוצאה. ולכן אני חושבת שהפידבק החשוב הוא על התהליך, הוא על אם אני הולכת להתאמן, אז אבא שלי תמיד היה אומר לי תתאמני טוב. זה בכלל לא היה תחזרי הביתה עם מדליית זהב, זה היה אם את בחרת ואת הולכת על זה, אז כשאת שם תעשי את המקסימום שלך, ועל זה זה כל הזמן נשען. ואני חושבת שכשאתה מתרכז בדרך ולא בתוצאה, בסוף מגיעה התוצאה הכי טובה שאתה יכול להשיג, אם אתה מחבר את כל הנקודות. אני חושב שאחד הדברים של הכנס הזה, השם של הכנס הזה, זה איך גדל ספורטאי אלוף, נכון? צריך להוסיף מצטיין ובריא בנפש. כי אני מכיר המון, גם אלופת ווימבלדון, שחקנית שזכתה בווימבלדון, והייתי רואה את אבא שלה מתעלל בה, ממש בהתעללויות, ויש גם קפריאטי, יש המון דוגמאות בטניס בטח, של הורים שמתעללים בבנות שלהם, והן זוכות באליפות עולם, בווימבלדון, באליפות הכי גדולות, והן פורשות ונדפק להם המוח, והן הופכות לאנורקסיות, ונהרסים להם החיים, אז מה זה כאילו שווה בסוף שהן זכו בתואר כאילו הכי נכשל, והן לא בריאות בנפש אחרי זה, כל החיים שלהם צריכות להתמודד עם זה, אז מה שמדברים פה על הקטע של ההורים, על התמיכה, על האהבה, יש משפט אגב, שמה שאתם מזכירות לי, את אבא שלי זכרון לברכה, שהייתי מנצח הרבה בנוער, ואז הייתי מפסיד משחקים. הראשון שהיה בא אליי שאני מפסיד משחק, זה היה אבא שלי, היה בא ומחבק אותי, וכשהייתי לוקח את התואר, הייתי מאלוף ישראל, הוא היה הולך ונותן לכולם לחגוג איתי לחברים, ופעם שאלתי אותו, כאילו, מה, כאילו, בא אליי כך, הוא אמר לי, אנטי, להצלחה אבות רבים, הכישלון הוא יתום, ותזכרו זה בכל החיים בכלל, וכשהייתי מפסיד, אז תמיד היה בא, והתמיכה של הבית הייתה שם בניצחון, בהפסד, ומשהו סופר סופר חשוב, שבטח עזר לנו, לצאת גם אלופים וגם בריאים. אני גם חושב שאחד הדברים החשובים, כמו שהיה במצגת, זה לתת חופש בחירה לילד. אז לא לדחוף אותו בכוח למשהו שאולי הוא לא אוהב. יכול להיות שבגיל 12 הוא יכול לעשות הסבה לענף אחר ולהצליח בו הרבה יותר. וכן. מצד שני, אין ילד שאין לו משברים גם בדרך. וזה גם מקום חשוב של ההורה לפעמים להגיד לו, אוקיי, אתה אוהב? לא הלך הפעם? תמשיך, כן, גם לעודד להתמדה, להמשכיות, גם כשילד לא קל לו. זה תפקיד גם של המאמן כמובן, אבל גם משמעותי של ההורה. אני חושבת שפה זה האתגר אצל ההורה, לזהות את ההבדל בין העידוד הספורטאי והילד להמשיך להתמיד כי לא הצליח, או שהוא פחות אוהב את המסגרת. ופה כבר צריך להתעמק, כי הרבה פעמים הילד פתאום מתמודד עם איזושהי סיטואציה שזה לא לפי רוחו, ואז הוא רוצה ללכת, ולפעמים זה לא באמת שלו, וכאן אני חושבת ש...
יש את האתגר של ההורה לראות את ההבדל, שהוא לפעמים מאוד דק וצריך כזה קצת להיכנס ולהסתכל לעומק. אז אני רוצה באמת מהמקום הזה של, של הילדות גם לשמוע מהחוויות שלכם, ואנחנו מדברים ושומעים לא פעם על הטוטליות הנדרשת, בעצם על אובדן הילדות, על ילדים שוואלה לא יכולים ללכת לצופים ולא יכולים ללכת למסיבות או לצאת לבלות בסופי שבוע וכולי. האם זה באמת קושי כפי שזה מתואר? האם אתם באמת מרגישים את החסך הזה בחייכם באיזשהו אופן, או שהקפדתם להשלים אותו אחרי הפרישה מי שפרש? אני חושב שלעולם אף פעם מגיל 5 לא הרגשתי שפספסתי משהו, לא טיולים שנתיים, לא צופים, לא חברים. הייתי באיזשהו מסלול, באיזושהי מנהרה, שראיתי רק את ההצלחה, ראיתי את המטרות, להיות אלוף, לנצח, ותוכנתתי להיות סוג של אלוף ולזכות בתארים או להצליח בקריירה שלי, וכל כך נהניתי מזה שלרגע אחד לא הרגשתי בקריירה שלי שפספסתי משהו, שפרשתי בגיל כמעט 35. הסתכלתי שנייה אחורה ואיך עשיתי את זה, לא מבין עד היום. עכשיו יוני השותף לי עדיין משחק בין 45, ואני אומר, איך אתה עושה את זה? כל יום אני בא לבדי, איך אתה עושה את זה? איך אתה נוסע 9 חודשים בשנה? איך אתה מתאמן כל בר? איך אתה עושה שעות? אני לא מבין את זה, כשאתה פורש, אתה לא מבין שהיית בדבר הזה בכלל, אבל כשאתה בתוך זה, אתה באיזושהי מנהרה שאתה לא חושב על זה. אתה כל כך ממוקד מטרה, אתה יודע את המטרות שלך הן ברורות, ואני נהניתי מכל שנייה בדרך הזאת, בטח כל עוד שהיו לי מטרות כאלה, להרגיע ולזכות בזה. לא הרגשת שאיבדת משהו בילדות? בחיים לא. בחיים לא הרגשתי שאיבדתי, ואני אגיד לכם יותר מזה. אני, את הלידה של הבן הראשון שלי, ב-2009 הייתי באמצע טורניר במונטה קארלו, לא הייתי בלידה של הבן הראשון שלי. פספסתי הלידה. הייתי, אשתי ירדו למים לפני הזמן, והיא נצאה, ופספסתי. הילדה השנייה שנולדה, הייתי יום אחד בארץ, וטסתי לחודשיים תחרויות. ישר אחרי זה. אני מדבר איתכם על מצב אמיתי, כאילו פעם באתי אחרי, היו לי שני ילדים, פעם באתי לארץ, הייתי 2.5 תחרויות, טניס טסים המון. טסתי 2.5 תחרויות, סיפור אמיתי, טסתי 2.5 תחרויות בחוץ לארץ. תחשבו, ביולי יצאתי מארץ, אמצע ספטמבר חזרתי. אני מגיע לזה, ילד שלי כבר בגן. חוזר לארץ מלא תיקים, מבסוט כזה, נכנס לדלת של הגן בשגעת, בא לגן את שרום אפשר את אלון, היא אומרת לי, איזה אלון? אני אומר לה, אלון רם. היא אומרת, אין לנו פה אלון רם. אני מתקשר לאשתי, אני אומר, שירי, תגיד, יוצאת אלון מהגן, איזה גן עד יוקיתה א'. אז זה חלק, אתה מפספס דברים, אבל אתה לא מרגיש שזה באמת, כאילו, אתה כל כך ממוקד, אז כן. אגב, אני עם אשתי מגיל 15, אנחנו ביחד, אנחנו מגיל 15. זה סיפור מטריד. אנחנו מגיל 15 ביחד. יונתן, תקשיב, אני ואשתי מגיל 15 ביחד, אנחנו 27 שנים ביחד, נטו 5 שנים, כן? מכל הקריירה שלי. אבל סתם טיפ לזוגיות. אני רוצה קצת להוסיף למה שאנדי אמר. מצד אחד אני מאוד מסכימה, כי אני גם כשאני כבר כזה מסתכלת ממבט לאחור על הקריירה הספורטיבית שלי, אני שואלת את עצמי בערך כל יומיים איך עמדתי בזה, כי אני מעל עשור מחיי התאמנתי מעל 10 שעות נטו ביום. ומצד שני, לי כן היו את הבריחות כשהיה לי מאוד מאוד קשה פיזית ומנטלית של... אולי בא לי רגע להיות ילדה רגילה כמו כולם. מה שכן החזיר אותי למסלול זה איזושהי הבנה שזה קושי רגעי, וזאת הייתה הדרך שלי לברוח. ואז כשהסתכלתי על זה בצורה יותר רחבה, הבנתי שזה היה נקודתי ולא איזשהו רצון אמיתי של להפסיק לעצור את זה. זה איזשהו ניתוח שעשיתי עם עצמי, ומאוד מהר הבנתי שזה היה, אז ככה היה בקטנה, אבל בגדול כן, זה מאוד... אני באופן אישי ידעתי לשלב את הקריירה הספורטיבית, קריירה, בגיל 14-5 זה לא ממש קריירה, כן, עדיין. אז ידעתי לשלב את חיי חברה, היו לי חברים גם מחוץ להתעמלות, ותמיד הייתי לפעמים גם בחוגים אחרים מעבר להתעמלות, ואת הלידה של הבן הבכור לא פספסתי, ויתרתי על אליפות עולם, לא נסעתי לאליפות עולם, כי בעיניי קריירה זה חלק חשוב, אבל חיים האישיים זה גם משהו שחייבים לפתח. יש לך איזה חוויית ילדות על יוצא דופן? כמו כולם, אתה יודע, כשאתה ילד אתה לא חושב על זה, אתה יודע, נגיד מזמינים אותך על איזה מסיבת יום הולדת שזה נופל לך על האמון, אז אתה לא חושב עכשיו, כן, אני רוצה תוצאות, אני רוצה להיות אלוף עולם, אתה בסך שלך שאתה לא הולך ליום הולדת, כאילו, עם כל החברים שלך לכיתה. מצד שני, אז אתה פה נכנס לתפקיד באמת של ההורים ושל המאמן, שכאילו גורמים לך לאהוב את הספורט ולמה אתה מתאמן הרי, כאילו, למה אתה בא לאימונים, למה אתה עובד קשה, למה? אז זה בדיוק זה, כאילו התפקיד של ההורים זה להסביר, סבבה, עכשיו אתה תפספס יום הולדת, אבל יום הולדת יש לך כל שנה, את האימון הזה שאתה מפספס, חבל, זה כאילו זה פוגע בך, עכשיו תהנה מזה, עכשיו תעשה את זה, עכשיו תעשה כאילו מה שאתה אוהב, תיפגש עם חברים אחרי זה, אז לא נורא, אז לא היית ביום הולדת, אז תראה אותם מחר אחרי צהריים, כאילו זה תמיד בא על חשבון משהו, ואם אתה שמת באמת את מה שאתה אוהב קודם, אז זה יותר קל להתמודד עם זה.
זה מרתק. אנחנו באמת פה, אני נפעם, אני מניח שגם אתם מקשיבים באמת לספורטאי העל האלה, ובאמת להקרבה המטורפת שנדרשת. לא נראה לי שאתם ערים עד כמה נאלצתם לוותר, להשקיע, להתמיד. אז יש בית, ויש כמובן את המסגרת המקצועית של, של, של אנשי המקצוע, מאמנים, אתם מדברים עליהם, עד כמה הם חשובים. תנו לי ככה את הסימנים של איך מאפיינים את איש המקצוע או את המסגרת, אני מתעקש על זה, הנכונים, המתאימים שיודעים, אוקיי, זה טוב, זה נכון. ואיפה גם עוברים הגבולות בין בית לבין אימון? אז קודם כל, מימון, מאמן. איך אתה יודע שהוא טוב? גם ספורטאי, אגב, אני מסתכל, דבר ראשון זה ספורטאי על הפשן שלו, על התשוקה שלו, שהוא רוצה לעשות את זה, וגם אצל מאמן. מאמן טוב, בטח אני בא מתחום של הטניס, אני יכול להגיד לכם שאלופי עולם, אני מכיר דוגמאות של אלופי עולם, מספרי אחד בעולם, שגדלו אצל מאמנים שאין להם מושג בלהחזיק מחבט, בטכניקה, אבל היה להם לב שאין דברים כאלה, הם הסתכלו על הספורטאי שלהם כמו על הילד שלהם, והם היו קמים בבוקר ומתאמנים שעות על גבי שעות, וכל היום חושבים איך לפתח אותו ואיך, המאמן צריך להיות מאמן משוגע, כדי להוציא ספורטאי משוגע, שכל היום בא ומקדיש את החיים שלו לספורט, צריך מאמן משוגע, צריך מאמן שאוהב את הספורט, מאמן שקם ורוצה ויש לו את החלום להוציא ספורטאי, לא פחות מהחלום שלי להיות ספורטאי מצליח. וזה משהו מאוד מאוד חשוב, הוא צריך להיות מודל לחיקוי. הוא צריך לבוא ולראות מישהו שאני רוצה להיות כמוהו, המאמן, שהוא באמת, אני סומך עליו, שהוא יהיה שם איתי תמיד ולא משנה מה ואנחנו ביחד. אז המאמן, בטח שלי, בסוף הקריירה שלי שפרשתי, עשיתי סרט, ואחד הדברים שעשיתי, הזמנתי איזה 300 איש, כאלה חברים, אנשים קרובים. הדבר הראשון, הטלפון הראשון שעשיתי, זה היה לכל מאמן שהאמין אותי בקריירה שלי, מגיל 6 שלימד אותי להחזיק את הפורן ואת הבקן, כי כשאני עכשיו בוגר אני מבין מה הוא עבר אותו מאמן, כמה הוא היה שם בשבילי שעות על גבי שעות עם סבלנות שאתה מאמן ילד בן 6, כמה לבוא וללמד אותו להחזיק את המחבד ובשמש ובחום, מה הוא עבר איתי, וככה כל מאמן שעברתי בגיל 10 ואז אחרי זה בגיל 18, הזמנתי את כולם כי הערכתי כל אחד מהם מה שהוא נתן לי, כי בלעדיהם כנראה לא הייתי ספורטאי ולא הייתי אלוף ווימבלדון. אז המאמן זה דמות סופר סופר חשובה, שאני חושב שאחד הדברים זה הפשן שלו לספורט, כמו שאני יש לי את הפשן שלי. אני רוצה להוסיף ולחזק את דבריך, אני חושבת שכן אפשר לרדת לרזולוציה של טכניקות אימון, של מה נכון, יש ספורטאים עם קווי אופי שונים ואישיות שונה והתאמות שונות, אבל זה כבר הופך לכל כך שולי, כי ברגע שהמאמן all in ונותן את ה-110%, אז השאלה אחר כך אם זה נכון או לא נכון זאת כבר השאלה הבאה, וכשרואים את זה ומרגישים את זה אז אני חושבת שככה יוצרים את הדברים הגדולים. אני בקריירה שלי חוויתי בדיוק אותו דבר, אני זכיתי במאמנת שליוותה אותי, זה מאוד נדיר, היא ליוותה אותי בעצם כל הקריירה שלי מגיל 5 עד גיל 25, היא ככה התרה אותי ברחוב בגיל 5 ועשתה איתי את כל הדרך. נטע ההורים שלה שמו אותה ברחוב והם גילו אותה. כן, אספה אותי. זה היה חלק של ההורים. עד כאן, מכאן שלך. ואני חושבת שסוד אריכות הימים שלי בענף, אני בעצם נשארתי בענף עד גיל 25, זה גיל מאוד מופלג בענף ההתעמלות האמנותית, והרבה שואלים אותי איך עשית את זה, ואני חושבת שהחלק הזה של ההתאמה הנכונה ביני לבין אלה, שהייתה המאמנת שלי, היה בו חלק משמעותי לזה שהצלחתי להישאר שם יותר שנים מהמקובל. גם חלק מאוד חשוב אצל המאמן זה אמונה בספורטאי. הוא יכול להיות סופר מקצוען בטכניק, אבל כשהוא לא מאמין בספורטאי, זה בעיניי זה לא שווה. גיל 25 בהתאמנות אומנותית, לא מבינים פה את הגיל. זה שווה ערך לקראת גיל 40 בכל ענף ספורט אחר. נכון, יש שנים שאומרים של שנה של כלב זה שבע של בן אדם, שנה שלי מתאמנת עולים זה שבע של כלב, זה כאילו, זה גיל מטורף. כן, זה אמת. אצלנו לרוב גילי פרישה נעים בין גיל 20 ל-22, זאת הנורמה. כל מה שאחר כך הוא מאוד מאוד חריג, כן. אני חושבת שהמאמן אצלנו, אותי אימן יעקב בניסון ונוח רם, ובפראלימפי הוא היה צריך מאוד להיות... כל ספורטאי מגיע מאוד אחרת, עם צרכים מאוד אחרים, אז גם צריכה להיות התאמה, מצד שני לא לוותר, וזה באמת הקרבה, כאילו זה שעות מתאמנים בממוצע במים 5 שעות ביום, אז זה שעות והקרבה גם אישית שלו, אני זוכרת שהיה איזה שלב שהתחלתי להיות קצת יותר רצינית בשחייה, ואז יעקב הושיב אותי ואת אבא שלי, ועשה לנו את השיחה של
אני רוצה שהראל עכשיו תוסיף עוד אימון, אבל הזמן היחיד שיש לי באמת לתת לה זה שבת בחמש בבוקר. ואבא שלי מסתכל עליו, אתה רוצה שאני אקח אותה בחמש בבוקר? כאילו, וזה היה ברור, כאילו יעקב נותן מהזמן שלו, קם כל שבת בחמש בבוקר כדי לתת לי את האקסטרה. אני כילדה רוצה את זה, אני לוקחת את זה, ואבא שלי שיסתדר. והוא גם ישכנע את אמא שלי אחרי זה, וזה עוד הרבה לפני שהיו הישגים, או היה ברור שאני אהפוך להיות ספורטאית. כן. אנחנו נוגעים פה בהצלחות, בזוהר, יש הרבה מאוד אפור, יש הרבה מאוד קושי, אתם ודאי יודעים את זה היטב, ויש רגעים של משברים. השלב הזה שבו אתם שואלים את עצמכם, אני לא יודע אם עמדתם בפני סיטואציות, אני רק מעריך, אולי אני לא מספיק טוב, אולי זה לא בשבילי, האם זה שווה את ההשקעה, ויתור על הנאורים וכולי. איך אתם כספורטאים ובגילאים הצעירים ההתפתחותיים חיים וחשים בתוך הרגעים הלא פשוטים האלה של הדילמה, האם אני מספיק טוב והאם קיבלתי את ההחלטה הנכונה שבכלל נשאבתי ונכנסתי לתוך הדבר הזה? אני זוכרת שאני כמתעמלת התחלתי את הדרך שלי בגיל 5, ובהתחלה זה התחיל כחוג, מאוד מהר זה עבר כזה לטרום נבחרת ולדברים יותר רציניים, אבל איכשהו לא באמת הצלחתי להתקדם בקצב שחזו לי. זאת אומרת, הייתי איפשהו שם מאחור, ומצאתי את עצמי בגיל 12 עדיין אפילו לא בטופ 8 באליפות ישראל, ובסוף הייתי איזשהו לייט בלומר כזה. בגיל 13 עליתי לראשונה על הפודיום, בגיל 15 כבר קבעתי קריטריון לאולימפיאדה הראשונה שלי בבייג'ין, ואני זוכרת שמה שהחזיק אותי בשבע שנים האלה שכמעט לא הייתה תזוזה זה מה שאלכס אמר, שראיתי כל הזמן את אלה המאמנת שלי מאוד מאוד מאמינה בי. ואני זוכרת אפילו רגע כזה שאבא שלי זיכרונו לברכה, הוא ניגש לאלה ושאל אותה, תגידי, רק תגידי לי את האמת, מה עם הילדה שלי? כאילו היא לא בבית ספר, גם פה היא לא מצליחה, אז כאילו רק דברי איתנו דוגרי. ואני זוכרת שאלה ענתה, היא לא רק תהיה הכי טובה בארץ, תהיה כאילו קצת סבלנות, היא גם תהיה הכי טובה בעולם. זאת אומרת, גם כשאני לא ידעתי את זה, המאמנת שלי ידעה את זה. והיכולת שלה להביא אותי לשם, זה מה שהחזיק אותי גם בשנים שבתוצאות עדיין לא היו המדליות וההישגים. אני באופן אישי חוויתי משבר עצום בגיל 17, כי בדיוק עליתי לארץ וגם בשנה וחצי גבעתי ב-20 סנטימטר, שזה, אתם יודעים איך המתעמלים נראים, כן? אז מגיעים לא עד כאן בערך כולם. כן, אז עד גיל 15 תמיד הייתי פוטנציאל בענף ההתעמלות והייתי ילד הכי מוכשר בחוג והכי טוב, ופתאום בגיל 16 עליתי לארץ, גבעתי ב-20 סנטימטרים, ופה בארץ אף אחד לא הכיר את העבר שלי, לא ראה את הפוטנציאל, מה הייתי בתור ילד. אז גם חשבתי כבר על פרישה, אם אני בכלל רלוונטי לענף, כי אני רואה מסביבי רק חבר'ה נמוכים מצליחים. ובאותה תקופה פשוט למדתי לעבוד עם מה שיש, לא להסתכל, טוב גבעתי, הייתי נמוך, אז הצלחתי ועכשיו אני לא מצליח. אמרתי, אף אחד לא יגדיל עכשיו את השטח של הקרקע או לא יגביה את המתח או מקבילים, פשוט בוא, אני חייב ללמוד לעבוד עם הנתונים הפיזיולוגיים החדשים. וחיפשתי גם יתרונות, מה היתרון שלי כמתעמל גבוה, אולי אני אהיה מתעמל הראשון הכי גבוה שהצליח בענף. ולאט לאט חזרנו לעבוד הרבה, כי מאמן שלי האמין בי, ראה בי את האקסטרות. מבחינת הזמן, כמה זמן התבשלת בתוך חוסר הביטחון הזה או סימני השאלה האלה? כמה חודשים, כי גם שיניתי לוקיישן, עברתי, התאמנתי במועדון ושם לא הרגשתי את התמיכה, את האמונה, ועברתי למאמן של סרגי וייסבורג, שהוא אימן אותי מ-2004 עד היום שפרשתי, ואצלו דווקא כן ראיתי את זה שהוא מאמין בי ומצליח לזהות בפוטנציאל שאפילו באותה תקופה אני לא ראיתי כבר. אני חושבת שאין ספורטאי שלא חווה רגעים קשים, אם זה מנטלית או פיזית או whatever, אבל הגדולה זה לדעת שזה משבר ושזה רק זה חלק מהדרך.
אין, כאילו, אי אפשר לעשות קריירה כזו ארוכה בלי רגעים כאלה קשים, ולדעת לקום מזה ולהגיד, אוקיי, it is what it is, ואני אעבור את המשבר הזה. לפעמים זה גם עניין של גישה, איך אתה ניגש לדבר הזה. אז אתה אומר, טוב, בסדר, נעבוד, באמת נעבוד עם מה שיש, לא נתלונן. כן, אז אני רוצה לספר סיפור אישי ש... מה זה בעצם השפיע עליי? אני התחלתי בעצם גם בשחייה וגם באיזה אומנות לחימה אחרת שהיא לא ג'ודו בכלל. והגעתי למצב שאני כבר מתאמן כל יום וחלק מהימים גם פעמיים ביום, וילד בגיל 12-13 זה לא בריא. היה איזשהו קטע שם עם השחייה וזה, ואז אבא שלי אמר לי, אתה צריך לבחור, או שחייה או ג'ודו. אז תבחר. אז הלכתי לג'ודו, והגעתי למאמן שהוא מאמן נורא טכניקה והוא נורא קשוב לילדים, והתפתחתי מאוד בג'ודו, אתה יודע, קומת למידה שלי הייתה מאוד גבוהה, ואז היה שם איזשהו ריב במועדון, והייתי צריך לעבור מועדון. פיתרו בעצם את המאמן, והייתי צריך למצוא מאמן חדש. עכשיו, ממאמן שמאמן טכניקה, והוא כזה חמוד עם ילדים ותומך בהם, הגעתי לבית חרושת של אלופים. כאילו, אתה מגיע למקום שאתה צריך לשרוד על ה... בג'ודו ממש להילחם על המקום שלך בשביל להיות הכי טוב, וישר כאילו הלכתי לתחרות, ותחרות ראשונה שהתחרתי, זכיתי מקום ראשון. הייתי סבבה, כאילו אני מנצח, יופי וזה, ממשיך להתאמן, תחרות הבאה, עוד פעם מקום ראשון, היה לי זה כמה שנים שלא הפסדתי בכלל, בתור ילד. ואז היה לי איזשהו בומבה שבאתי לתחרות, אפילו לא אליפות ישראל, לא כלום, והפסדתי קרב ראשון למישהו שאני מכיר ואני יודע שאני יותר טוב ממנו. ואז אמרתי, אופה, אופה, רגע, מה קרה פה? איך הפסדתי? מה קרה? והבנתי שכאילו אני צריך להתאמן ולהשתפר כל הזמן, וזה כאילו דווקא דחף אותי ההפסד הזה. ורציתי עוד פעם להיות מקום ראשון, מקום ראשון, מקום ראשון. הבנתי שאני הכי טוב עם עצמי, שאני בא טוב, אני בא מוכן לתחרות, אז אני מנצח. וזה בעצם מה שדחף אותי, זה היה הפוש הזה. אני לא היו לי משברים בחיים. לא יודע מה הם מדברים. משברים, הפסדים. אני זוכר, הפסדתי פעם ב-2005 פה בארץ. אני ויוני הפסדנו, כאילו היינו כבר טובים וזה. יום למחרת כותרת ראשית, לא בספורט, כותרת ראשית, ידיעות אחרונות, לוזרים. אבל לא, כולם מתמודדים עם משברים, מגיל מאוד מאוד צעיר, זה מהיום הראשון שהגעתי לארץ בגיל 5, כבר צוחקים עליי, אתה עובד משברים, ואחרי אתה אומר, אבא, והייתה לי פציעה מאוד קשה, שהפסקתי לשחק טניס שנה, חשבתי כבר לפרוש, וזה המון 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 משברים שעברתי לאורך כל הקריירה שלי, גם בחיים העסקיים, בהכל, עוברים כאלה, ואין מה לעשות, זה לא ככה עלייה, אלה החיים שלנו, ואנחנו מקווים שהם יהיו כאלה, אבל אני חושב שאני, באופן אישי, אני לא יודע פה החבר'ה שלי, חברים, אבל תמיד בכל משבר, בכל משבר, לא הרגשתי שאני גיבור העולם, אמרתי, אני אצא מזה לבד, אני יודע לבד, תמיד נשענתי על אנשים, ותמיד לקחת אנשים שאני קרובים אליי, חשובים אם זה ההורים, אם זה החברים הקרובים שעד היום מקיפים אותי, אנשים מאוד חיוביים, תמיד אני מקיף את עצמי עם אנשים חיוביים. לא תראו אנשים שליליים בחיים שלי, אתה לא יכול, עזוב אותך, תוותר, לא תראו כאלה אנשים, תראו אותי צמוד ליד אנשים כאלה, כן, אתה יכול, תראו כאלה שנותנים לי כן אנרגיה. יש תמיד, אני אומר, energy givers ו-energy takers. אתם תראו אותי תמיד ליד energy givers, כאלה שנותנים לי אנרגיה שבאים, מעשירים אותי, וזה מה שתמיד נשענתי עליו בחיים שלי. אז בכל משבר היו לי את האנשים, אם זה המאמן שלי שנשענתי עליו, הצוות שלי שנשענתי, ההורים, החברים, אבל אף פעם לא הרגשתי שבמשבר עזבו אותי, אני לבד יצא מזה. זה אני תמיד הרגשתי שאני צריך אנשים טובים שאני סומך עליהם לידי שיעזרו לצאת מזה. לסיכום, חלקכם הורים, או כמעט כולכם, או איך שזה חלקכם, המציאות היום היא מאוד מאוד שונה מהמציאות שאתם גדלתם בה, בארץ, בחול, מבחינת מתקנים, מבחינת תשומת לב, דגשים, בכלל השיח, אבל גם מצד שיש הרבה מאוד פיתויים וגירויים לילדים מי שפה, חלקם אני, חלקכם אני בטווח הגיל שלהם, בגיל שלנו פחות גירויים ממה שיש היום, כשהיינו צעירים. האם יותר קשה או יותר פשוט לגדל ספורטאים, והאם הייתם שולחים את הילדים שלכם לעבור מסלול זהה למה שאתם עברתם? זאת היא השאלה האחרונה, כי יש פה הרבה מאוד אנשים שרוצים לשאול שאלות, אז זו השאלה האחרונה שלי, סכמו אותה. אני חושב שזה חלק ממה שדיברנו פה, שאתה יודע, כמה שההורים יחשפו את הילדים יותר לספורט, אז יהיה להם עוד איזשהו גירוי שהוא דווקא גירוי חיובי, מאשר סתם לשבת בבית עם הטלפון, יש לך את זה כל הזמן. לצאת לחוצה לעשות ספורט, אין את זה לכולם, ודווקא חשוב לבחור בזה, אתה יודע, לחשוף את הילד וכמה שיותר ענפי ספורט. ככה בעצם הוא יכול להיחשף ולבחור מה שהוא אוהב. אני חושבת שבהתפתחות של ילד בתוך עולם הספורט יש בעצם יש שני שלבים. יש מסגרת ספורטיבית שהיא מקנה איזה שהם
הרגלים ואיזושהי משמעת ונחישות והתמדה ויכולת ליפול ולעבוד קשה, ואז מגיע איזשהו שלב שצריך להחליט אם לוקחים את זה צעד אחד קדימה, ואז זה כבר זה מגיע לוויתורים יותר גדולים, כבר בית ספר קצת זז הצידה, ואז צריך לקבל את ההחלטה יותר קשה. אז לחלק הראשון אני בהחלט ארצה שהילדים שלי, עדיין אין לי, כן? אבל כשיהיו, אז אני ארצה שהילדים שלי יהיו ספורטאים חד משמעית. אני מאמינה מאוד גדולה שבסוף הספורט זה מעין בית ספר לחיים, ויש דברים שבשום איש, זה לא משנה גם אם הבית טוב, או יש דברים שאי אפשר ללמוד במקומות אחרים, בטוח ובטוח לא בגילאים הללו. לעומת זאת, כשבאים לשלב בחירה הקשה הזה, אני לא חושבת שאני אדחוף, בטוח לא לענף שלי. אם יהיה רצון, אני לא אגיד לא. אני כן אשקף מה זה אומר, מה צריך, מה המחירים. אני לא אדחוף מבחירה, ואני גם חושבת שיש בזה איזשהו איום, כאילו כשההורה הצליח ברמה עולמית, ואז זה כזה כל הזמן עושים השוואה לילד, ולכן אני חושבת שזה כאילו צריך, אם כבר, לבוא מהם, ורצוי שזה לא יהיה בהתעמלות אמנותית. לא, אבל אני יש לי ילד, אתה גם אתה היית בלידה, אז דבר. לא, אז אני כאבא לשני ילדים, יש לי שני בנים, אז רק עכשיו אני מבין כמה החלק של ההורים הוא חשוב. אני לא מדבר עכשיו על תמיכה מנטלית וכלכלית, פשוט להביא את הילד לחוג. כי אני מודה, אני כבר חודש וחצי לא מצליח לקחת את הילד שלי לחוג התעמלות, כי אין לי זמן. אז זה פשוט כל הכבוד להורים שמקפידים ומביאים את הילדים לחוגים, זה לא מובן מאליו בכלל. במיוחד היום, כשכולם עסוקים וכולם עובדים. אז אני, יש לי ילד בן, חגה עכשיו בר מצווה, בן 13, שהוא משחק כדורגל במת שם, שחקן טוב, יחסית כישרוני. תמיד אני רואה הורים שאומרים לי, העיקר שיהיה במסגרת, שיהיה בזה, שיעשה ספורט, לא רוצה שיהיה כוכב, אני רוצה שהוא יהיה מסי, אני, כל ההורים שקרנים, אני רוצה לראות הורי אחד שיגיד לו, יהיה לך מסי, לא רוצה מסי, אני רוצה מסגרת, עזוב, שיהיה לו מסגרת, לא רוצה רונלדו, עזוב, למה? אז כל ההורים שבאים אליי מתייפייפים, לא רוצה שיהיה מסי, כולם רוצים, וגם אני רוצה שיהיה מסי, ומשהו אחד, יהיה מסי, לא יהיה, לא אכפת לי, כי למה? כי אני רוצה שיהיה לו את המחויבות, שהוא יתמיד, שהוא יעשה את זה, אם אתה מחליט לעשות כדורגל, אין לי בעיה, כן, תמיד אני אומר, מסתלבט, שכדורגל זה אחלה ספורט, חבל שלא מביאים אותו לישראל, אבל זה תמיד... אל תתחיל. סתם, אל תתחיל. הצלקות מביתר. אבל למה אני אומר את זה? כי אתה רוצה כדורגל, לך תעשה כדורגל, תהיה הכי מקצועי שאתה יכול לעשות את זה, וכמו שאתה אומר, היום הגירויים הם מטורפים, אז הטלפונים והדברים וכל זה, יש גירויים שלא היו בעבר, וזה בסדר, זה התמודדות שלא רק באנו בישראל, זה לא שאנחנו היחידים מתמודדים, זה כל העולם. אז כל העולם יש את התמודדות, גם אנחנו, ואני חושב שספורט, ואני לא ממש אובייקטיב, שספורט זה כלי מדהים לחיים, הדברים שאתה מקבל בספורט, הערכים, ההתמודדויות, יש כל כך הרבה דברים טובים שאני כאילו מת על זה שהילדים שלי עושים ספורט, יעשו ספורט, זה סופר סופר חשוב וזה לוקח אותך לכל החיים. אני גם אגיד שאני מסכימה עם החברים שלי, אני גם עדיין לא אמא, אבל כשאני אהיה, אני לגמרי אדחוף את הילדים שלי לעסוק בספורט עוד פעם מההסתכלות הפאראלימפית, אני אגיד שהספורט עבור ילדים שיושבים בבית לפעמים הוא הצלה בספורט הפאראלימפי, להוציא ילד ולדרוש ממנו ולפגוש עוד ילדים בגילו ולדרוש ממנו דברים, זה להכיר ביכולות שלו. לי אישית הספורט זה אחת המתנות הכי גדולות שקיבלתי, שעזר לי להתמודד ולקבל את הנכות, ועבור כל ילד פרלימפי זה דבר מדהים, הספורט. נפלא. גם אם אתה לא משך לספורט, אתה יכול להיות בסוף שר התיירות, זה לא משנה. נכון, בדיוק. יואל רזבוזוב, זה הפרופו משנה. נפלא. חלק א', תודה רבה, היה מרתק. אבל, תכף אני אודה לכל אחד ואחת מכם באופן אישי וכולי, אבל יש פה באמת קהל גדול, מגוון, איכותי, שאני בטוח, אני ספק, מלאי שאלות. אז אני אשמח להעביר את המיקרופון לכמה שאלות מהקהל. אני רק מבקש מכם לנסות לענות בקצרה ובחדות. בבקשה, איך נעביר את המיקרופון? בוא נעשה בלי מיקרופון, בכל רב. אימא לשני כדורגלנים צעירים במכבי פתח תקווה, והיא מתעניינת לגבי הגישה ללימודים. בני כמה? התמודדות בבתי ספר. בני כמה?
אני חייב לענות על זה, כי זה נושא מאוד מאוד רגיש לי. בבקשה. אמא שלי שעזב את הבת בגיל 13, אמא שלי היא פרופסור, היא באה מהאקדמיה, ואבא שלי היה מהעולם של הספורט, אז אבא שלי, כן, יאללה, תעזוב את הבית, לך. אמא שלי הייתה יותר רגישה, והיא אמרה לי, אדם, אני זוכרת, אתה רוצה להיות ספורטאי, אתה קודם כל תלמיד, אתה קודם כל תלמד, אתה קודם כל תהיה תלמיד, ואחרי זה אתה תהיה ספורטאי, אז אתה לא תהיה תלמיד, וכשנכנסתי לווינגייט, היה חשוב מאוד לכל המערכת שקודם כל הספורטאים יהיו תלמידים, ויעשו את הבגרות, ואני הייתי עושה בגרות, עשיתי בגרות בחוץ לארץ, בשגרירויות, כבר הייתי, טסתי המון, בלונדון, בפריז, אבל הלימודים תמיד היו לפני, לא יודע אם לפני הספורט, אבל היו שם מאוד מאוד חשובים, והייתי תלמיד מעולה, ואכלתי לשלב את זה עם, עם הספורט, ואחרי זה ככל שממש התמדתי בספורט מאוד, וכבר טסתי המון המון חודשים בגיל צעיר, אז הייתי תלמיד של 70, 80, עדיין שמרתי על רמה מסוימת של, של לימודים. הדבר הראשון, כן, תן. הדבר הראשון שפרשתי, כשסיימתי ללמוד, ופה יש פה כמה עדים, הלכתי ללמוד. זה היה קורסים בהתחלה, ואחרי זה תואר ראשון, היום אני כבר בתואר השני, אבל זה משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב לי, וכן, אני חושב שלא לוותר על זה, לא להגיד לילדים, תהיה רק כדורגלן, רק כדורסלן, כן, להקפיד על זה, שילמדו, שיהיו במסגרת לימודית, כי לעולם, לעולם אין מה לדעת, אי אפשר לדעת מה עם הספורטאי, בטח לא עם כדורגל, היא פצעה בגיל 16, בגיל 18, אין לדעת. והדבר הכי מרתק פה, בהמשך לשאלה שלה, זה היה לקלוט את שפת הגוף, ברגע שאנדי אמר, לימודים, חש כולם מעניינים, נכון? לא, אני חושב שאין סיבה להפריד בכלל, ספורט ולימודים. זה, אני חושב שדרך נהדרת לשלב, לימודים וספורט, זה יכול לתרום גם בספורט וגם בלימודים. זה לא בדיוק מוטו, אבל אני אגיד על מה אני נשענתי באמונות ובמחשבות. ברגעים שהיה לי מאוד קשה, אני מאמינה, אמנתי תמיד בלב שלם שאם אני יוותר לעצמי פעם אחת, אז למה שיהיה מגיע לי ברגע האמת לקבל את המדליה על פני היריבים? עכשיו, חשוב לי לדייק שכאילו המאה אחוז שלי הוא לא תמיד יהיה טוב. יש את היום הזה שבאים לאולם ושום דבר לא מתחבר. אבל אז שאלתי את עצמי אם אני באמת, זה המקסימום שלי היום. זאת אומרת, זאת השאלה שתמיד הייתה נשאלת, אם אני באמת נותנת את כל כולי ולא משאירה כלום, והזכרתי לעצמי ש... למה שתקבלי את זה ברגע האמת, אם יש כל כך הרבה מתעמלות בעולם שרוצות את אותו מקום, וכל אחת עובדת יותר קשה מהשנייה, אז אם תוותרי שנייה, למה שזה יהיה מגיע לך ברגע האמת? זה הוביל אותי וזה החזיק אותי, כשהיה לי מאוד קשה. כן, בא מספורט אחר קצת, בטניס. כשאתה צעיר קודם כל, אז המאמן הוא מאמן של קבוצה. אתה לא גדל אף פעם באחד על אחד עם מאמן, עד שאתה נהיה שחקן מקצוען. אז תמיד אתה גדל בקבוצה, ואתה אף פעם לא מעל הקבוצה, כי המאמן יכול להעיף אותך הביתה, אז יש אתה גדל בילדים ונוער. כשאני כבר שחקן מקצוען, ובאמת זה קשר, כי אני משלם למאמן. בטניס אני בא ואני משלם, אני מחליט מי הצוות שלי, הפיזיותרפיסט, המאמן, כושר, הפסיכולוג. אני בא, אז שאני בוחר מאמן, אני בוחר מישהו שאני סומך עליו, ומישהו שאני יודע שאם הוא אומר לי משהו, אז אני כן מקשיב לו. יש משהו, הבדל בינינו לבין ספורט קבוצתי קצת טיפה שונה, אני חושב שההבדל בין ספורטאים אישיים, ספורטאים אולימפיים לבין כדורגל, כדורסל, כדורף, שהמאמן אומר לך תבוא בשמונה לאימון בכדורגל, כדורסל, אתה לא מגיע בשמונה לאימון, מה הוא עושה? הוא מנפה אותך וזה. לנו המשמעת העצמית שלנו היא סופר סופר חשובה. אנחנו, אם אנחנו לא נקום בשמונה בבוקר, אף אחד לא יקום בשבילנו. אם אנחנו לא נאכל את מה שאנחנו צריכים לאכול, אף אחד לא יאכל בשבילנו. בכדורגל הם עושים כי המאמן אמר, אנחנו עושים את זה כי אנחנו צריכים וזה עוזר לנו לנצח. אז המשמעת העצמית שלנו, ספורטאים יחידניים, היא סופר סופר חשובה. ותקנו אותי אם אני טועה. אני חושבת שהדוגמה האולטימטיבית היא שבענף קבוצתי מישהו לרגע נפצע אז תמיד יעלה שחקן ספסל, ואם יש כזה עומק בקבוצה אז הכל יהיה בסדר. אצלנו אין מי שיחליף אותנו ברגע האמת, ולכן אנחנו יודעים את זה בכל שנייה, וזה גורם לנו גם להתייחס לזה בצורה לדעתי קצת אחרת. אני אספר לך, שהכי אהבתי, זה הכי קל היה לי, קח כדור לך צחק, הכי כיף, אבל לא, תמיד אהבתי חינוך גופני, כשהייתי כבר גדול יותר, כבר ויתרו לנו על חינוך גופני. כן, נכון. אז אני אגיד לך מה, שספורטאי מתאמנת 8 שעות באולם, היא לא צריכה לבוא לעשות 45 דקות ולראות זה, ושמי תאמן 8 שעות, היינו מתאמנים שעות על גבי שעות, אז מגיל צעיר. אני אחדד את השאלה שלך ואני אכוון אותך שיהיה לך כאילו איזשהו כיוון. זה היה נזיפה כי אני לגמרי מבין אותו. אני אגיד לך מה, תלוי מאוד איזה ילדים אתה מאמן. כאילו אם אתה מאמן ילדים צעירים, בגידי א', ב', ג', ד', או שאתה מאמן כבר ילדים בתיכון. אז כשאתה מאמן ילדים בתיכון, זה כבר ספורטאי שהוא בן 15, 16, 17, זה אומר שהוא מתאמן כבר כל יום.
הדבר האחרון שהוא רוצה זה גם בבית ספר עכשיו לעשות אותו. אני יכולה להגיד לך? עשיתי אימון בוקר שעתיים וחצי בווינגט, בסדר? מ-6 הייתי כאן, 5:30, תקשיב שנייה, עד 8:30, מגיע לבית ספר, ב-9 אתה רוצה שאני ארוץ 2,000... לא, לא, אני רוצה לענות על זה. אני... לא, אני חושב שזה גם אותו ילד יכול להרוויח, לא מבחינה גופנית או... הוא יכול להרוויח מבחינה חברתית לבוא לשיעורים. בכלל, להיות יחד עם נערים בני אותו גיל ולדעת מה הם עושים ומה הם מתעניינים, אז זה בעיניי חלק חשוב. צריך לדחוף אותו, בהתחלה אנחנו צריכים לדחוף את הילדים לעשות את זה, הם לא כאילו באים נולדים, יאללה בא לי, אני לא חושב שכולם כאלה, מי שלא כזה ורואים את הפוטנציאל וזה, כן צריך לדחוף אותו, כן צריך לתת לו שנייה, אוקיי, אתה תהיה במחשב, אתה תעשה את הדברים שלך, אבל בוא עכשיו יש לך את הספורט הזה, וכן, אני חושב שבהתחלה כן חשוב מאוד מאוד לדחוף אותו. אני לא חושב שצריך להגיד, טוב תעשה מה שאתה רוצה, כן עדיין ילדים, והם לא, יש להם את היכולת להבדיל גם בין טוב ורע, מה נכון להם, מה לא, הם לא רואים את העתיד, הם לא יודעים שהם יתאמנו עכשיו שעות על גבי שעות, ימים על גבי ימים, הם יצליחו. אז אני חושב שאנחנו, בטח בגיל הזה, גיל 8:30, כן, תפקיד שלך, של ההורים, זה לקחת אותם, לדחוף אותם, אפילו לריב איתם לפעמים. אלא אם לא, תלך, כן, אני חושב שזה בסדר גמור. גם איתי רבו, אבא שלי רב איתי בגיל, זה היה קצת יותר מוכר, בכיתה, הייתי וו, זין כזה, בעל התפר, רציתי לפרוש, לא רציתי, היה לי מאמן שלא היה בא לי, והוא לקח אותי, הוא לקח אותי סוג של מהאוזן, אתה תבוא, תשחק עכשיו כי הוא ידע שאני טוב, הייתי אחד טובים, אתה תמשיך, אתה תשחק וזה, ובסוף זה התחבר, זה התחבר לי בסוף. והיה תקופה שלא לא היה בא לי. אני חושב שכן, בגילאים צעירים, צריך לעשות את המאמץ לקחת אותם. כן שיעשו את הספורט, כן שישחקו, ואחרי זה הם יבחרו, אם בא להם להמשיך או לא. בשתי השאלות האחרונות אני מתנצל, זה תהיה אתה, ואת, בוא תתחיל אתה. מי שירצה אחרי זה אפשר גם לענות, אנחנו פה. אני חושבת שהכי הרבה זה הניסיון מהשטח, זאת אומרת ככל שגדלתי והתפתחתי בתור ספורטאית וחוויתי יותר קשיים ויותר רגעים שבאותם רגעים היו נראים לי בלתי פתירים, אז זה מה שהכי בונה את החוסן. זה, דיברנו על זה הרבה היום בפאנל, זה היכולת כל פעם שלא עובד להאמין בעצמך שאתה יכול לקום, ואז אתה כל פעם בסיטואציה אחרת מוכיח לעצמך שאתה יכול, וכמובן להקיף את עצמך באנשים הנכונים, אם זה אנשי צוות, פסיכולוגים, מאמנים מנטליים, קשרים נכונים עם המאמן, וכל הדבר הזה מסביב גורם לחוסן הזה לאט לאט להתחזק. ככל שספורטאי יותר מנוסה, גם החוסן שלו יותר חזק, ואז הוא יודע לעמוד במעמדים היותר, יותר מאתגרים. אני חושב שזה הכל השתנה כבר, גם במזרח אירופה ובברית המועצות לשעבר, כבר אין,
אין יותר מוטיבציה חיצונית, זה משתדלים יותר לקחת את הילדים ספורטאים כאינדיבידואלים, לא כספורטאים בסופו של דבר עושים מרצונם, הם מתאמנים מרצונם, אז אני חושב שהמוטיבציה הפנימית זה העיקר עכשיו. אני חושבת שזה שילוב, אני יודעת שדווקא כילדה הרצון שלי גם להוכיח למאמן שלי שאני טובה ולסביבה שלי ולהורים שלי את היכולות שלי זה גם משהו שדחף אותי, כן? זה גם משהו שבהתחלה או רציתי להיות בין הטובות בנבחרת, זה משהו ש... אבל בשלב יותר מאוחר המטרות הופכות להיות יותר מדויקות, האמונה הפנימית והרצון להגיע ולממש את הפוטנציאל שלי, זה מה שדחף אותי, ואז אולי המוטיבציה הפכה להיות יותר פנימית. שאלה אחרונה בהחלט, לא יכולתי לסרב. אפנה אותה לנטע ריף, כי יש לי חברה שהיא מדהימה, היא מאמנת מנטלית. אני אגיד משהו שהתפתח מאוד, הספורט, הקטע המנטלי, משהו שמאוד מאוד התפתח בשנים האחרונות, התמודדויות מנטליות, אנשים לא שמים לזה לב ועובדים על הטכניקה פורן בקן, על הקטע הפיזי, ושוכחים לפעמים לעבוד גם על הראש. ילדים צעירים, אני יודע את זה מתחום הטניס, ששוכחים לעבוד על הראש, ילדה בת 18 זוכה ב-US Open, מביאה 3 מיליון דולר באותו שבוע, שבוע אחרי זה היא קמה, כל התקשורת על הראש שלה, כל החוזים, כל הזה, ופתאום היא משתתקת, לא יודעת איך להתמודד עם זה, קורסת, קריסה מנטלית, ויש כמה מקרים כאלה, בטח מהתחום שאני מגיע אליו. הקטע המנטלי הוא משהו מאוד מאוד חשוב, שצריך להכין אותו ולאמן אותו, כל החשיבה, כל הדרך החשיבתית, וזה התמודדות, ואני חושב שכן צריך לאמן את זה, כן צריך להיות מלווה, בטח ספורטאי ברמה של הבת שלך, שהיא כבר מקצועית, גיל 16 זה כבר יודעת לאן היא רוצה ללכת, היא הטובה בישראל, אז כן צריך שיהיה לה איזה ליווי של איש מנטלי. אני חושב, אני לא יודע אם לכם, היה לי, בטח היה כל הקריירה, היא האישה שהצילה לי את הקריירה, לי וליוני, מישהי שעבדה איתנו, לימדה אותנו לתקשר, לימדה אותנו לחשוב נכון. אגב, אפרופו הלחץ, מישהו שצריך איזה כלי אחד ללחץ, דיברת על זה טיפה שמולי, אז אחד הדברים שאנחנו למדנו במהלך הקריירה, זה כשהייתי ילד קטן, תמיד הייתי רואה את ההגרלה, והייתי אומר, רגע, סיבוב ראשון אני פה, סיבוב שני, בחצי אני נגד אהוב, בגמר, הייתי חושב כבר על הסוף, על התוצאה הסופית, והייתי מתחיל ללחץ, לחשוב על התוצאה זה אף פעם לא טוב, תמיד נכון יותר לחשוב על מה יביא אותי לתוצאה, הדרך שתביא אותי לתוצאה, וככה אתה גם תפקד יותר טוב, זה סתם איזה סוג של מחשבות שהיינו עושים כאילו תרגילים מחשבתיים, על הדרך שתביא אותי לתוצאה, וככה תמיד הייתי מגיע לתוצאה, אז זה משהו שהייתי כן ממליץ, להמשיך לעבוד עם איש שיכוון אותה מבחינה... אני רוצה רגע, אני רוצה רגע להוסיף דבר אחד לגבי, אמרת שכאילו קשה לה לפנות לעזרה, אז בסוף כשם הדבר כן הוא, אימון מנטלי זה בסוף אימון של יכולות מסוימות, יש איזושהי הנחת יסוד שכשהולכים לאימון מנטלי או סלש לפסיכולוג זה כי משהו לא בסדר או כי יש בעיה, וברגע שמשנים גישה ומתייחסים לזה כמו שהולכים ועושים אימון כושר או אימון קואורדינציה, אז יש גם אימון מנטלי, וזה בסוף פיתוח יכולות, אז זה הסתכלות על הדברים בנקודת מבט, שאולי יכולה לעזור לה להתייחס לזה למשהו יותר נורמלי.
ודאי שאם אתם רוצים עוד שאלות, אז בגלל החבר'ה פה עוד נשארים ויוכלו להמשיך. גבירותיי, רבותיי, זה היה הכנס השני של הקריה האקדמית אונו על איך לגדל ספורטאי מצטיין. אז קודם כל תודה מעומק הלב לאכסניה ולמקום האדיר הזה, ותודה רבה לכם. אני חושב שהיה פה שיח מרתק, שכמובן אתם יכולים עוד להמשיך אותו באחד על אחד אם תרצו. אנדי רם, טימנה נלסון לוי, אראלה לוי פרל, אלכס שטילוב, טל פליקר, נטע ריבקין, היה כבוד גדול לארח אתכם כאן. תודה רבה, יום נהדר.